שבת שלום חבר'ה. מה העניינים? מה קורה? מאדר קמפרס. ביחד. ייי! ייי! החלטנו לעשות Q&A, שלחתם לנו שאלות מעניינות. יותר מדי. יותר מדי שאלות. יש לנו הרבה על מה לענות היום. וכדי שלא ישעמם לכם בעיניים, אז אני בינתיים עיסה בדרייבר סימולייטור, טראק, יורו 2. יורו טראק סימולייטור, כן. טוב, אז לאן אני צריך? פחות זה לא Call of Duty כמו בכל... נכון, נכון. הרבה אנשים עושים Q&A על Call of Duty. אופ, לא. אז קודם כל... לא נראה לי שאני עושה המקום נכון. טוב. אני אשאל את השאלות, אני עסוקה עם השאלות שזה, ואתה תהיה עסוק בלינוג, כי נשים לא יודעות לינוג. לא, כי אני בינתיים נהדר פה, שאלתי לגמרי. אוקיי, כן, כן, אז מה השאלה? זאת ההוכחה שגם נשים יכולות לעמוד מאחורי ההגה. מה השאלה הראשונה? מסג מה אמרתי. אגב, כל מי שאמר לנו שקיו ואנדי עושים בדרך כלל לייב, אז אם אתם טוב גיק, אתם לא. טוב, בואו נראה. קדימה. נתחיל מהשאלה הפופולרית ביותר. אוקיי. נמרוד, איזה אוזניות יש לך? קוראים איזה מייקרוסופט. כן. משהו 3,000, רגע, בוא נבדוק. מייקרוסופט. משהו 3,000. לא כתוב עליהם. אני לא חושב שכתוב עליהם. באמת שגם לי יש את... זה מייקרוסופט ה... 3,000. האוזניות שעולות איזה 200 שקל, בקיצור. שוות, מומלצות ונחמדות. כן, כן, הן נחמדות מאוד, הן עובדות יפה, ממליץ, אפשר לקנות אותן, אני חושב, כל חנות שמוכרת דברים כאלה. אז כל ה-8,000 יוזרים ששאלו אותנו, קיבלתם את התשובה שלכם. LKJ Gamers שואל אותנו אם יש לנו ילדים. אז... לא, עדיין לא. יש לנו 3 כלבות, אם זה נחשב. כן, רק התחתנו לפני 2.5 חודשים, חבר'ה, אנחנו סך הכל ביחד 1.5 שנה. אסור להוריד את הידיים מההגה. לא, אסור להוריד את הידיים מההגה. יהיו לנו, כשיהיו אתם תהיו הראשונים שזה, אנחנו נעשה טקס הכרזה בטוגי. יהיה לנו טוגי קטן כזה. כן, וזה גם עונה על השאלה שמישהו אחר שאל, מתי יהיה טינו גיק? תינוקיק. אז כן, בקרוב בתקווה. כן, כן. כן. בוא נראה. שאלה הבאה, אני מוכן. אני כאילו נוהג ועונה, זה מדהים. המעריץ הכי גדול של GTA 5 ביוטיוב, בערוץ שלנו. רוצים לנחש מי הוא? פיקה רונלדו 77 שואל האם נשחק GTA 5. התשובה היא בהחלט, בהחלט. בהחלט, אנחנו אפילו שוקלים לעשות לזה גיימפליי מלא. וואו, מלא זה יהיה ארוך מאוד, אבל כן, בהחלט, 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 אחד המשחקים... אם לא נצליח להיכנע, אם לא ניכנע עד זה, אני חושבת שנמרוד גם מנסה ליהנות מהמשחק הזה בעצמו, בלי לשתף אתכם, אבל אולי אם תהיו טובים, ותביאו לנו הרבה סאבים והרבה צפיות, אז אולי באמת זה, ואנחנו... בימים הקרובים נספר לכם גם איך אתם יכולים לזכות בעותק משלכם של GTA 5. כן. כן. אולי אפילו נגלה לכם משהו קטן ככה לקראת סוף ה-Q&A, אז שווה להישאר. אבל אחד מכם יקבל עותק בחינם, אגב, לפלייסטיישן. כל מי ששאל, לאקסבוקס כרגע לא, לפי-סי כרגע לא יוצא, אז לפלייסטיישן 3, כן. ואם יהיה לנו להציע לכם גם לאקסבוקס, אולי נציע לכם, בשמחה. אז גם שאלו אותנו עוד שאלה באמת על GTA 5, כן, אנחנו נקנה ונצא. אנחנו לא נקנה, אנחנו מקבלים. זה גם שאלה שחוזרת על עצמה הרבה. נכון, מאיפה אנחנו משיגים כל ה... יש לנו שיתוף פעולה נפלא ומקסים עם כמה חברות. החברה הגדולה היא בעצם חנות משחקים שקוראים לה ארקדיה. היי שימי! היי שימי! היי אהוד! היי! חנות מקסימה, נעשה להם פרסומת חינם, כי יש שם שיתוף פעולה מקסים איתם. בסנטר, בדיזנוף סנטר, למטה. בתל אביב, ולפני שבוע וחצי נפתחה חנות באשדוד, אני עוד מעט אגיד לכם את הכתובת אם אתם רוצים לדעת. אז אנחנו מקבלים מהם את המשחקים, ואנחנו משחקים בהם. לפעמים אנחנו מקבלים מהם צ'ופרים, ולפעמים אנחנו מקבלים משחקים, חברה מאוד אנונימית בשם מייקרוסופט. כן, חברה קטנה. כן. לא נראה לי ששמעתם עליהם, אבל הם יהיו גדולים. יום אחד הם יהיו גדולים. כן. אז כל מה שקשור לאקסבוקס מגיע באמת מהם.
קרא לה אגד. טנקי, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. יוזרנם מקורי. 1-2-3, רוקד ולס. שואל שאלה לשנינו, מתי התחלנו לשחק במשחקים בפעם הראשונה? מתי התחלת לשחק במשחקים? באיזה גיל? אני חושב שזה הכיתה או ד' או ה'. הייתי מתחיל לפני זה אם היו משחקים לפני זה. אוקיי. אבל התחלתי ברגע שהגיע האטארי 2600 לארץ, והמשחק הראשון ששיחקתי היה פונג, שהיה פחות או יותר המשחק הראשון ever, ומאז אני חייב להגיד שלא הפסקתי לשחק כל דבר שיוצא. כיתה ד' או ה', איזה גיל זה יוצא? קטן. וסופרים אחד בראש, 8-9. 8-9, וחבר של אחי הגדול קיבל אתרי 2600, ואז התחלתי להציק להורים שלי שיקנו לי גם, וגם לנו היה אתרי, ואחרי זה היה לנו קומודור 64, ואחרי זה היה לנו מגסון, ואחרי זה היה לנו מחשב, וכל מיני דברים. כן, אני התחלתי לשחק, האמת שלא התחלתי מקונסולות, למרות האתרי שכן היה לנו בבית, אני התחלתי לשחק בגיל יותר צעיר לשחק קראנו לזה Game Watch, נכון? כן, היה לי גם אוסף יותר של Game Watch. בעצם קראו לזה הגרסה הפרימיטיבית והקטנה של של ויטה ו-PSP. זה Game Watch. ונינטנדו NDS, כן, זה Game Watch. הייתי מכורה לזה, הכמות הסוללות שהיינו מחליפים כל פעם בשביל להמשיך לשחק, קיבלנו את המשחקים האלה מחול, כי אי אפשר היה למצוא אותם פה בארץ. נכון. אתה נוהג יפה בינתיים. אני מדהים את עצמי. לשמחתך אין לך שום תאונה וזה. אני חושב שיותר נוח לי לדבר ולנהוג. זה קשור ל-ADD שלי. יכול מאוד להיות, רק שאתה מאוד, אתה נוסע שני נתיבים, אבל אנחנו נעביר לך נהיגה מונעת בפעם אחרת. נימוס זה לא העניין פה. בבית שלנו לא היו פריקים גדולים של גיימינג, אני חייבת להודות. יש לי אח גדול שגם אהב את הדברים האלה, אבל הוא פחות התחבר לכל העניין הזה, אז לא היה לנו אחר כך. היה לנו מגסון, ואז היו כמה שנים שהייתי בחורה לטטריס וכל מיני משחקים מוזרים אחרים. טכנולוגית, ובאיזשהו גיל, אני חושבת שבסביבות שנות ה-20 שלי חזרתי עם עידן הפלייסטיישן אחת לשחק, ומאז סמארטפון, טאבלט, מכורה לאפליקציות, תשאלו אותו, אני משחקת עד 4 לפנות בוקר, הפרש הבודד בטאבלט, באייפד החמוד שלי. אגב, תהיה לנו פינת אפליקציות של משחקים בקרוב בטופ גיק, אז תוכלו גם לקבל ביקורות המשחקים האלה. אני יכול לשתף אותם, אבל בסיפור אישי, אחד הדברים, בדייט הראשון שלנו, אני אשתף את זה, בדייט הראשון שלנו, סיפרתי לה, אמרתי לה, אני אוהב לשחק משחקי מחשב, ובדרך כלל אני רגיל שהתשובה היא, אוקיי. ושאלתי אותה, את גם אוהבת לשחק? והתשובה שלה הייתה, הייתי משחקת, אבל האקס שלי לקח את הפלייסטיישן 3, ואין משחקים טובים בווי. שתיים? את הפלייסטיישן 2, ואין משחקים טובים בווי, אז הייתי רוצה לשחק, אבל וזהו, המשפט הזה גרם לי להתאהב בה לגמרי. הבחורה לא סתם משחקת, אלא מבינה עניין. אין משחקים טובים בווי. אגב, את הווי אני מכרתי לחברה מאוד טובה, יונת כפרה עלייך, שהיא קנתה אותו כי היא רצתה את הווי פיט, שאם אתם רוצים אותו לענייני כושר, כן, ווי לא זה רק. סבבה לגמרי, היו לי המון משחקים. אני אוהבת ווי. האמת היא שגם יש לי מין פייס כזה של זלדה, אפרופו נינטנדו, שהייתי ממש עמוק בתוך המשחקים האלה, וגם סופר מריו, כשחושבים על זה. סופר מריו זה גאוני. אבל לא כל כך התחברתי, אבל כולם שיחקו, אז גם אני שיחקתי. ונעבור לשאלה הבאה. שאלה הבאה. נמרוד, בן כמה אתה? 36. טה-טה-טה-טה. ובקרוב 37. נכון, עוד מעט, ממש. אז הוא לא בן 40, כן? תפסיקו לי כל הזמן. לא בן 40, יש לי עוד כמה שנים, אבל 36. מיינקראפט מודס 1-2-1-1-1 ודיפנס 1-3-3, שאלה שהיא די דומה, שואלים איך אנחנו מצלמים פייסקאם ואיך אנחנו משחקים עם השלט של אקסבוקס במחשב. אז השלט של אקסבוקס במחשב, נמרוד יכול לענות על השאלה בצורה מהירה. האמת שזה לא בעיה, השלט של האקסבוקס בנוי לעבוד עם המחשב, כל מה שצריך לעשות זה לקנות, לכו לחנות משחקים, מה קרה לאגל? לכו לחנות משחקים,
ותבקשו, יש דונגל כזה, אני הייתי מראה את זה, אבל אני לא יכול... אי אפשר כך לראות. אי אפשר להראות את זה למצלמה. מחברים אותו ב-USB למחשב, והמחשב מאוד טוב בלזהות את השלט של האקסבוקס 360, אחרי הכל שניהם של חברת מייקרוסופט, אז זה עובד טוב ביחד. מה היה החלק השני של השאלה? ושואלים איך אנחנו מצלמים פייסקם, אז אני אענה? בבקשה. קודם כל זה תלוי מה אנחנו מצלמים. אם אנחנו מצלמים משחקים ל-PC, אז אנחנו משתמשים ב... אאו! עשיתי תאונה. סליחה, תמשיכי. תעצור, תבדוק מה קרה לנהג. לא אכפת לי מה קרה לנהג. אל תלמדו נהיגה איתו, כן? אנחנו למורה נהיגה טוב, הוא סתם משחק באיזה... לא, אבל יש לך רישיון למסעית, אז אתה בסדר. בקיצור, פייסקם, אם אנחנו משחקים באמת ב-PC, אז אנחנו משתמשים במצלמת רשת ידידותית ומקצועית, שאנחנו גם משתמשים בה לפעמים בפודקאסטים כשאנחנו מקליטים, וכשאנחנו מקליטים את עצמנו משחקים בפלייסטיישן או באקסבוקס, אנחנו משתמשים במצלמת וידאו מקצועית, מצלמת באיכות HD, מצלמים במקביל, מחברים אחר כך יחד. כן, וכדי לעשות את האפקט המגניב הזה שאנחנו כאילו, שאין את הריבוע, אלא אנחנו ממש מולבשים על זה. שזה גם אגב שאלה שמגיעה אחר כך, אם שימוש בגרינסקרין הוא פשוט שימוש בגרינסקרין. קונים מסך ירוק או קונים בת של גרינסקרין, ואז כל מה שנמצא מאחורינו... אפשר להוריד אותו במחשב, המחשב מזהה איפה הצבע הירוק, ופשוט מוריד את זה. ככה אנחנו עושים גם בפינות כמו הולכים לקולנוע, או יוטיוב ספוטלייט וכל מיני כאלה. כל מה שצריך זה בד ירוק. או קיר עדיף צבוע לקנות בירוק, מסך מקצועי, אם אתם רוצים שזה באמת יצא מקצועי, אבל לא מדובר במשהו שעולה אלפי שקלים, כן? נכון. אוקיי. שאלה הבאה. אושר קורט שואל, מתי התחלת עם העבודה בטלוויזיה? הדבר הראשון שעשיתי בטלוויזיה ממש היה ב-98, אני חושב, בתוכנית שנקראה פרפר לילה, שעשינו שם פינה... עם טל ברמן. אני ואחי הגדול עשינו שם פינה שנקראה מנש, זה היה פינת אנימציה שבה עשינו את הדרדס הסטלנים למי שמכיר, ואת נרקו למי שמכיר, שזה היה גיבורי הילדות שלנו שהידרדרו לסמים וזנות ודברים נוראים כאלה. לא חינוכי, אבל מצחיק. אבל זו הייתה תוכנית לייט נייט, ולייט נייט לא רואים ילדים ולחם. נכון. נו לחם. סליחה. ואחרי זה, בשנת 2000, תמירה ירדני, הבעלים של טדי הפקות שעושים את כוכב נולד וכל מה שאתם רואים בטלוויזיה בערך. כן, נתנה לי ולאחי מצלמה, אמרה אני אוהבת את מה שאתם עושים. נתנה לנו מצלמה ואמרה תעשו תוכנית, אז עשינו תוכנית שנקראה התוכנית עם הבובות, ואחריה התוכנית שנקראה מיסטר מוטיק שהייתה... זה שודר ב-YES, טלוויזיה בלוויין, בערוץ נוסטלי שקראו לו פעם YTV. YTV, שהיום לא ממש קיים. וזהו, זאת הייתה ההתחלה. אחרי זה עשיתי עוד כל מיני תוכניות. אחרי זה הוא עשה קומי. גן חיות, סבבה בנט, הפרויקט הירוק, אנחנו נדבר על הדברים האלה גם אחר כך. דברים אדירים, כמה דברים עשיתי, ווה. ווה, כן. UGS Gaming ISR, יעני ישראל. פעם גם לי קראו ככה, כן. באמת? לא. יש לו כמה שאלות. כן. איך אתה וקרין הכרתם? שאני אספר. ספרי. אבל תוציא אותי. כן. תוציא אותי גבר. עם האופנוע הספר. האמת שאין כאן יותר מדי מה זה. אני... יש לנו חבר משותף. בחור חביב שאתם אולי מכירים, אגב, כי הוא שחקן. בשם עידן גיל, ששיחק בין היתר באלופה. האחות הקטנה שהייתה פעם סדרה של אח הגדול בביפ. שיחק בפרויקט הירוק שנמרוד כתב. חבר משותף שהחליט יום אחד לחי שיחה שלי איתו כשאמרתי לו, או אתה בפקק, מצוין, כן. עמוס במורשה. אחרי שאמרתי לו, למה אין גברים נורמליים, ואני הייתי אחרי פרידה של 6 שנים מהאקס שלי, כן, 6 שנים, כן, קורה. ואז הוא אמר, בונה, יש לי מישהו להכיר לך, הראה לי את הפרופיל שלי מאוד בפייס. אמרתי לו, ואז הוא אמר שנמרות הסריטאי, ושהוא כתב את הפרויקט הירוק, שזה משהו שמאוד אהבתי. וידעתי מי זה השם נמרות בן משה, כי אני עובדת בתעשייה, אז מה לעשות, אני מכירה.
אז אמרתי, טוב, יאללה, תשלח לו הודעה, אם הוא בעניין. ניפגש יום אחרי שדיברנו, נמרוד החמוד שלח לי הודעה בפייסבוק. עברנו לטלפון, התקשקשנו. כן. יצאנו אחרי איזה יומיים, שלושה לדייט. לקחתי אותה לסושי. לקח אותי לאכול סושי ואז ניסה לחרמן אותי באיזה פאב. סליחה? זה נכון. זה נכון לגמרי. ניסה והצליח. ומאז זה היסטוריה. כן, כן. ומאז זה רק הולך ומשתפר מיום ליום. כן, אז אני לקחתי אותו לאמסטרדם, והוא שם הוא התאהב בי, התוכנית הצליחה. זה נכון. וזהו, שם הוא התאהב בי סופית. יפ. והנה אנחנו כאן. סע כבר, שילי רבק. ואנחנו לא נתנשק כדי לא להיות לכם, שלא תגידו איו. כן, לא תגידו איו. הם כאלה זקנים והם מתנשקים. עוד שאלה, מה המשחק הכי טוב ששיחקת אי פעם? Shadow of the Colossus. אני חושב שזאת התשובה העיקרית שלי. Shadow of the Colossus לפלייסטיישן 2. יש אותו גם בגרסת HD לפלייסטיישן 3. פשוט משחק מבריק, נהדר, מצוין. ואין לי מילה אחת רעה להגיד עליו. סוג של משחק מושלם. הבחירה שלי תהיה הכי לא צפויה, הכי מוזרה. אני לא יודעת אם זה המשחק הכי טוב ששיחקתי אי פעם. קנדי קראש סאגה. כמו המשחק שהכי... סתם. כמו המשחק שהכי... הכי זכור לי, פלייסטיישן 1, סיילנט היל. המשחק המקורי. למה אתה נוסע כל כך מהר כשאתה עובר על פסים? אני חי על הקצה. אז זה המשחק הזה, פלייסטיישן 1. סיילנט היל, בחירה טובה. כן. כבר אוהבת אימה. מאוד. וזומבים וסנייפר אילית. סנייפר אילית גם. האם יש יוטובר שאתה אוהב במיוחד? אני חולה על היוגסקאסט, לא יעזור כלום, מת עליהם. נרד קיוב, מאוד מאוד אוהב. טובסקס אהבתי פעם, היום קצת. אחד! סליחה, יש לי המון שאני אוהב. הראשון שעולה לך בראש, יוגסקאסט. יוגסקאסט הם מספר אחת בשבילי. לי אין יוטובר אהוב, יוטובר אהוב עליי הוא נמרוד. אבל אני כן מדי פעם מוצאת, יש לי נטייה בפרופיל האישי שלי, את חפשו אותו, כן, כן, בשום דבר מעניין. מחפשת מדי פעם, עושה סובסקרייב לכל מיני ערוצים. אני מאוד אוהבת, לא יוטיוב, אני אוהבת ערוצים מסוימים. אוהבת מאוד את הערוץ של החבובות למשל, מאוד אוהבת את הערוץ של חוף סומסום, יש לי איזה עניין עם מפץ, כמו שהצלחתם להבין אם ראיתם את הפודקאסט, הפודקאסטים הקודמים, החליפה אותי חבובה שאני בניתי בעצמי. אבל אם יש אחד שאני יכולה לחשוב עליו בזמן האחרון שעושה לי את זה מאוד, הוא דווקא לא יוטובר גיקי, קוראים לו פיטר הולנס, בדיוק העלינו קטע שהוא עשה אתמול לסטאר וורס מדלי, הוא עושה את זה עם כנרית, מדובר בן אדם שעושה הקפלו עם קולות, שזה משהו שמאוד מאוד מוכר ביוטיוב. והוא גם מאוד גיק, אז הוא עושה כל מיני דברים, שירים של סקיירים ושל ההוביט. ועוד כל מיני דברים. תפסו, אולי אנחנו נעלה לינק של הגישור לאתר שלו, מופיע עכשיו, מומלץ. עוד שאלה אחרונה של UGS Gaming, אתה היום מלא בשאלות. איזה סוג ספורט אתה אוהב? אני לא. ספורט. זאת הייתה השאלה הכי טובה שיכולתה. שאלה מצחיקה. לא, לא, זאת התשובה. לי דווקא יש תשובה, בתור חובבת ספורט. אני, אבל יש פה ילדים מתחת לגיל... לא. אוקיי. כמי שגם מגיעה אחרי שנים של עבודה בתחום הספורט והטוטו לוטו ווינר, לא מכרתי מנויים, התעסקתי בתוצאות ספורט. אני חובבת כדורסל מצויה, לא רואה הרבה משחקים לצערי, מתעדכנת הרבה ביוטיוב ובטוויטר. קצת איבדתי את הסבלנות לראות משחקים, אבל אם תשאלו אותי עכשיו מה אני מעדיפה, משחק כדורגל או משחק כדורסל? כדורסל. אני אגיד כדורסל, הייתי בהמון משחקים בחיי, כולל משחקים של NBA, ולשמחתי, כל המשחקי כדורגל הכי טובים שהייתי חוץ מהפועל, כן, אל תרגו אותי, אבל יש לי איזה משהו אדום בנשמה. אני חושבת שהמשחק ששחקתי, שהייתי בצ'לסי מול טוטנהאם, זה היה שווה, פה ליגת האלופות. אתם מבינים למי אני נשוי? שיהיה כן, לכם כן. בהצלחה למצוא מישהי כזאת. וואו, אדוני! לא! לאשמתו המלאה. למה נעצרת עכשיו? כי פגעת בו, מה זאת אומרת למה נעצרת בסדר, עכשיו? בסדר, לא צריך להיעצר. לך תעשה את זה, להחליף רישיונות. לא מחליף שום רישיונות. היה אשמתו המלאה.
אוקיי. איזה נהגים יש במדינה הזאת. אפקטו לדענו שואלים, אתה יכול לעלות סרטון על Jurassic Park The Game. זה לא משחק משנת הרפפו? די, כן, משחק די ישן וגם די גרוע לפי מה שהבנתי. אז כלום. לא שיחקתי בו, אבל לא ראיתי עליו ביקורות טובות במיוחד. אני אבדוק אותו, אבל אני לא מבטיח כלום. יותם תומר, 1-2-3, למרות שענו לך כבר ביוטיוב, אתה שואל את נמרוד אם יש לו חברה, אז... גם, כן. גם. חוץ מזה שהוא נשוי לי, בדיוק. יש לו גם חברה, ואני מנהלת רומן עם ברד פיט. כן. בדיוק. אה, זה מוזר, כי חברה שלי זאת אנג'לינה ג'ולי. צרפות של מקרים. כזה קנאי. אוקיי, Massive Strike שואל, איך הקמתם את הערוץ ואיך הגעתם להפקה המגניבה שלכם, גרין סקרין וכולי? שאני אספר? תספר את החלק הראשון של איך הקמנו את הערוץ. Running out of fuel, for fuck's sake. צריך תחנת דלק. כן, כן, צריך תחנת דלק. בהתחלה היה לי רעיון, אני הייתי מעריץ די גדול של טופ גיר. אם אתם מכירים את תוכנית המכוניות מה-BBC, תוכנית מעולה. אני בן אדם שנורא לא מעניין אותו מכוניות, אבל את התוכנית הזאת לא יכולתי להפסיק לראות. ואז ישבתי ואמרתי, מה? סליחה. ישבתי ואמרתי, מה כל כך מעניין בטופ גיר? למה אני רואה תוכנית על מכוניות אם לא מעניינות אותי מכוניות? ואז הבנתי שהם עושים פשוט טלוויזיה טובה, ואמרתי, בוא נה, אפשר לעשות את אותו דבר גם על משחקי מחשב ועל טכנולוגיה ועל כאלה, דברים שמעניינים גיקים, ועלה לי השם טופ גיק, ורציתי לעשות מזה תוכנית טלוויזיה, ועשיתי פיילוט, אבל הפיילוט הזה היה מחריד, פשוט נוראי, ולא מעניין, והרעיונות נגנזו, רגע, אני מגיע לזה. ואז כשפגשתי את קרין, הנה, את יכולה להתעורר, סיפרתי לה על הרעיון, והיא אמרה, זה רעיון ממש טוב, למה שלא נעשה אותו באינטרנט? ופתאום אמרתי... עכשיו אתם מבינים מי הראש והכימיה מאחורי טופ גיק. לגמרי. איך אנחנו הגענו להפקה המגניבה שלנו? אז בגלל ש... קודם כל זה הפקה באינטרנט, והיום לצערי הרב הרבה מאוד אנשים לא מבינים שבשביל לעשות משהו שהוא טוב באינטרנט צריך ראש יצירתי, כישרון כתיבה, מומלץ, וציוד די, די בסיסי, אז בגלל שאני מרוד הוא איש טלוויזיה ואני אשת תקשורת, כל אחד הגיע עם הכלים שלו, חברנו, יש לנו חברים במשפחה, אח של נמרוד הוא בימאי סלש אנימטור סלש יוצר, שהוא אגב עושה לנו את הפתיחים הנהדרים. והוא גם הופיע באחד הפתיחים. בפתיח של ההליקופטר החדש. בסדר, אל תגלה הכל. הוא גם מופיע בפספוסים שלנו, אפשר לראות אותו לשנייה. בקיצור, יש לנו מוקפים בהרבה מאוד אנשים מאוד מוכשרים, ובאמת בציוד יחסי בסיסי, כמובן שצריך לדעת לערוך, וצריך לדעת להשתמש בכל תכף, וזה לוקח זמן לחלוטין, אבל אנחנו עושים פאן. והרעיון הכי חשוב כאן בכל הסיפור הזה זה שאנחנו לא מחפשים לסחוט כסף מיוטיוב ולא מחפשים דרכים מוזרות לעשות כסף. אנחנו עושים כסף מזה מטבע הדברים, לא נספר לכם כמה, אבל אנחנו עדיין בתחילת הדרך, בקושי אפילו אין לנו שנה עדיין, ואנחנו באוויר, ואנחנו למדנו מה שנקרא, זו הייתה שנה של למידה. צמיחה. וסגסוג כלכלי ורוחני. אנחנו הגענו דרך אגב. רגע, אני רק אעשה אנטר. כן, כן. אבל אנחנו לא סיימנו את ה-Q&A. נסענו 343 קילומטר. אנחנו נמשיך? נמשיך עוד? אנחנו צריכים להמשיך לתיקח אותו מלוקסמבורג למקום אחר, כי יש לנו עוד מלא שאלות. יאללה, קדימה. Let's continue. במילים אחרות, אנחנו אוהבים את מה שאנחנו עושים, כיף לנו, מתוכננים עוד הרבה מאוד דברים להמשך. זה באמת הכי חשוב. אם אנחנו אוהבים את מה שאנחנו עושים, אנחנו נהנים ממה שאנחנו עושים. טובתי ורדה רזיאל ז'קון, תודה. אייל גיימס טיווי שואל, מה אנחנו חושבים על בטמן ארקם אוריג'ין? נראה טוב. אני מאוד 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 אהבתי את ארקם סיטי. ארקם אסיילום, אני חייב להגיד שלא יצא לי לשחק, אבל ארקם סיטי ממש ממש אהבתי, אני חושב שסיימתי אותו איזה 3 פעמים. נראה טוב מאוד ארקם אוריג'נס. נראה כמו ארקם סיטי רק יותר. אני לא חובבת בטמן, אז תסלחו לי אם אני לא עונה לשאלה. ניסים ג'י ופוסי הנטר 981. Really?
שואלים כמה אנחנו, אז נמרוד אמר שהוא בן 36, אני בת 35. מה אנחנו חושבים על Call of Duty Ghosts? פחות מתלהב. אבל אני חושב שקצת... רגע, אופ, נתקעתי. סיימנו. אני מאוד אהבתי את Call of Duty Modern Warfare 3, זה היה משחק ששיחקתי המון. אני תקוע, אני פשוט תקוע. ואז יצא Call of Duty Black Ops 2, שפחות נהניתי ממנו. אז שאלו אותך מה אתה חושב על Call of Duty Ghost, לא מה אתה חושב על סדרת משחקי Call of Duty. בסדר. אז Ghost נראה כמו עוד מאותו דבר, וקצת נמאס לי, ואני חושב שאני אעבור לבטלפילד. אוקיי, מאיפה אנחנו? אנחנו מתל אביב. מי ששואל אותנו כל הזמן למה שבת שלום, אז נמרוד התחיל עם זה, והמשיך, הוא קורא לכל משהו שהוא מעלה שבת שלום, גם אם זה יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. כל יום הוא יום שבת. כל יום הוא יום שבת. ושבת זה שבת למנוחה ולמזון. רגע. נוותר. כן, אין צורך. אין צורך. עידן רייזמן שואל מתי הקמנו את הערוץ, הקמנו אותו בסוף החופש הגדול האחרון, לא זה. אז אנחנו רואות אותו חוגגים שנה. זו שאלה הזו כבר ענינו. אור ישראל שואל איך הגעת לכתיבה. אני אענה את התשובה המעצבנת שזה מה שעשיתי מאז ומתמיד בתור... ילד קטן, גם אני וגם אחי הגדול, פשוט היה לנו אובססיה ליצור. זה משהו שאני פשוט אוהב לעשות מאז ומתמיד. אבא שלנו בתחילת שנות ה-80 קנה מצלמת וידאו ענקית כזאת, והיינו עושים מערכונים. אני הייתי כותב, ואייל היה מצלם, ואנחנו היינו משחקים. אז כן, אז אובססיה מגיל מאוד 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 צעיר, ומאז ומתמיד ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. אוקיי. אף פעם לא למדתי את זה. ז'אן לוקס, למה? ז'אן לוקס, למה 167? אלוהים אדירים, מה זה הכינוי הזה? שואל, מתי תעלה סרטון עם משחקים רציניים, כמו Prince of Persia, Tekken, God of War? אז קודם כל, אני אענה. אז קודם כל, God of War העלינו סרטון. גם Tekken. גם Tekken. לדפדף אחורה, Prince of Persia. אז כן, ודרור 114 שואל, מה החזון שלנו בנוגע לערוץ? שאלה שאפשר לדבר עליה שעתיים, אני אנסה לתמצת את זה בכמה משפטים. לכי על זה. א', להמשיך לעשות תוכן איכותי, אינטרנטי, ללמד קצת את כל אמצעי התקשורת, וגם אנשים כמוכם שיש להם ערוץ ש... זה הדבר הבא, העולם צועד לכיוון האינטרנט, כמו שאתם רואים, סוגרים עיתונים, סוגרים, אין תקציב לתוכניות בטלוויזיה, גם בארץ, גם בחול, אנשים עוברים לאינטרנט, האינטרנט יותר נוח, בדור של הפרעת קשב, שזה בעצם הרעיון שגם עומד מסביבו אותו גיק, אנשים רוצים לראות, לא לקרוא, זה לא אומר שאנחנו נגד קריאה חס וחלילה, אתם צריכים ללמוד לקרוא, אני תולעת ספרים מכיתה א' בערך, כן, כן, אלופת קריאה, הכל היסודי, קיבלתי מקום ראשון בבית ספר על זה שקראתי משהו כמו 8 ספרים בשבוע, אלוהים אדירים. וואו. כן, כן. בגלל זה גם היה לי משקפיים עד גיל מאוד מאוחר. הייתי אבו ארבע, כמו נמרוד. ובסופו של דבר, חשוב להגיד שאנחנו נשתלט על היקום. אנחנו נשתלט על היקום, וגם אנחנו מאוד רוצים... להראות לאנשים שאפשר לעשות את זה. אנחנו לא איזושהי חברת הפקה ענקית עם המון עובדים, זה אני וקרים וכמה אנשים שמוכנים לעזור לנו והם מספיק נחמדים ומאמינים במה שאנחנו עושים. במילים אחרות, זה לא כזה קשה כמו שזה נראה. אנחנו באמת קבוצה מצומצמת של אנשים איכותיים ונחמדים, אנחנו שנינו באמת הראש מסביב. יש לנו הרבה מאוד תוכניות שאני מקווה שנצליח להגשים את כולם, הרבה פינות חדשות.
תוכנית חדשה, והרבה מיזמים גיקים שאנחנו לא יכולים לפרט לכם עליהם, אבל כל הרעיון בסופו של דבר, וחשוב גם שתזכרו את זה, טופ גיק זה לא ערוץ גיימינג. נכון. למי שהיה ספק, אני מניחה שאתם יודעים את זה. הוא ערוץ לגיקים, כל מה שגיקים אוהבים. ואתם גיקים. ואתם גיקים. אז בין אם זה גיימינג, קולנוע, מדעים, טכנולוגיה, יש הרבה תוכניות והרבה מאוד דברים שאתם תראו באמת בקרוב, בכיכובם של עוד אנשים נוספים חוץ מאיתנו, כן? נכון. לנסות. אנחנו לא יכולים לעשות הכל, ואפרופו השאלה הזו, מה קרה לבחור שעשה יוטיוב ספוטלייט? אז לא קרה לו כלום. זיו. קוראים לו זיו, הוא שחקן במקצוע וגם בימי, ובכמה חודשים האחרונים הוא היה מאוד מאוד עסוק עם כמה הצגות חדשות שהוא באמת מלא בתיאטרון. האיש עסוק, אתם יכולים לראות אותו, אפילו ברמזור הוא היה. נכון. כן, שיחק שהוא שחקן מאוד מאוד מוכשר, ובקרוב אתם תוכלו לראות אותו שוב בפינה אחרת שהיא לא יוטיוב ספוטלייט. אבל קשורה גם ליוטיוב, רמז, ישראל. ישראל. כן. היא אמרה ישראל. כן. כן. אוקיי. קרוז HD שואל שאלה, קיבלתי שאלת אקסבוקס למחשב, איזה משחקים למשל אני יכול לשחק עם השלט, ואם המשחקים עולים כסף, כמה בערך הם עולים? שאלה, כמעט כל משחק בתכלס, זה תלוי באופציות של המשחק עצמו, אם המפתחים של המשחק עצמו החליטו להכניס תמיכה בשלט של אקסבוקס, אני חושב שהרוב יש להם, כמה הם עולים כמו כל משחק רגיל, וזה בתכלס, תבדוק אם יש, אם יש אפשרות במשחקים שיש לך, או שאתה קונה. אוקיי, אורי סבא, 1-2-3, שאלה מאיפה אתה מביא את כל המשחקים? שמענו. את המשחקים החינמים, הוא שואל, על הדברים האלה. אני מקווה שהוא מדבר על זה. יש שתי אופציות. המשחקים שאנחנו משחקים בדרך כלל בפלייסטיישן זה בדרך כלל מארקדיה, כמו שאמרנו, אבל הרבה משחקים שאני מביא בתור משחקים חינמים, אני פשוט מחפש באינטרנט ומוצא. יש המון משחקים חינמים, הרבה מהם משחקי אינדי, הרבה סתם משחקים קטנים ונחמדים. טוב, פשוט זיפי. פשוט לחפש. לא צריך לגלות את כל הסודות המקצועיים. 62 ולאדיק, אך איזה שם, שואל אם היית פעם בקומי קומי. כן, הייתי ועזרתי לכתוב ביחד עם דודו ארז ועוד צוות של כותבים, אני הייתי בעונה השנייה והשלישית. כן. עידן גיימינג אי-אל שואל אם יש לנו סקייפ. כן, יש לנו סקייפ, לא, אתם לא תקבלו אותו. וזה באמת לא מגיע מהמקום הרע, יש לנו סקייפ למטרות אישיות, אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מפרגנים לכם, אנחנו עונים לכם כשאתם שולחים לנו מיילים, אנחנו אפילו נחמדים כשמישהו מכם מעיז להתקשר אלינו לטלפון הסלולרי הפרטי. נו לכם. וגם אם אתם פוגשים אותנו בטעות ברחוב או באיזשהו מקום. אנחנו מאוד נחמדים. אנחנו מאוד נחמדים, אבל אנחנו לא... אבל קחו חשבון שיש לה 4,000 מכם. רגע, תן לי לענות אבל, בחיית רבק. כזה סוג של נחמדים אנחנו נהיה כשהייתם לא, כאלה נחמדים אנחנו נהיה אם תחפשו אותנו בסקייפ. לא, בסדר, אני רק אנהג. איפה? את יושבת פה לידי? תשתוק! טוב, יאללה. במילים אחרות, אנחנו נחתור את זה אחר כך בעריכה. הסקייפ משמש אותנו למטרות אישיות, אנחנו מבינים שזה הדרך שלכם לתקשר, זה לא הדרך שאנחנו עושים את זה. אז תסלחו לנו אם אנחנו לא נצרף אתכם בסקייפ ונגיד לכם לא, אין לנו סקייפ. תודה. קחו בחשבון שאתם 4,000 אנשים ונתחיל לחלק סקייפ, זה לא ייגמר. מה? ספיד אופנס. נסעתי מהר מדי. אורן סימן שאל מה אנחנו רוצים לעשות בחיים. את זה. כן, בהתחשב בעובדה שאנחנו לא בני 16, אלא בשנות ה-30 שלנו, יש לנו קריירה, כמו שהבנתם, נמרות תסריטאי, אני עיתונאית ועורכת תוכן, ויש לי גם תוכניות ברדיו. אנחנו נמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים, אנחנו נמשיך לעשות את טופ גיק, ונמשלב בין שניהם במקביל, נמשיך לעשות כסף מזה וכסף מזה, ואולי עם אחד נעשה כסף רק מטופ גיק. כי זאת האהבה הגדולה שלנו. זאת האהבה הגדולה שלנו. בכל מכן אנחנו משלבים מה שאנחנו עושים גם בטופ גיק, זה גם משהו שאנחנו עושים בחיים, כתיבה זו כתיבה, עריכת תוכן זה עריכת תוכן, גם אני כותבת מטבע הדברים. אוקיי, מה הייתם בצבא? אנחנו לא נענה לכם, עזבו. אני כבר אמרתי. זה לא מעניין.
תראו את Game Dev Tycoon ותוכלו לדעת מה עשיתי בצבא. ועכשיו... כן? יש לנו עוד שאלות ששלחו לנו. וואו, זה Q&A ארוך. כן, אבל תכף הוא ייגמר מאחר... אנחנו עוברים לשאלות מעמוד הפייסבוק. אגב, אם יש לכם פייסבוק ועוד לא עשיתם לנו לייק, חפשו אותנו. טופ גיק באנגלית. כן? עשו לנו לייק. לפעמים יש פעילויות שאם אתם רק ביוטיוב, אתם אפילו לא יודעים עליהם. והנה, לראיה, שבוע שעבר חילקנו 3 פרסים. אם אין לכם, אתם לא חברים בעמוד הפייסבוק שלנו, אתם יכולים לדעת. למרות שחלק גדול מהם הוא כן. אבל אוקיי. לא. מה קורה? גברת, נכנסת בפייסבוק בבקשה? נכנסתי בפייסבוק בבקשה. אוקיי, אני אנצל את זה. שאלות אלה איזה ללללה. בשביל להגביר את המסגן קצת. לא, ככה. זיו הנוק שואל, אם אתם יודעים איך לעשות גיימפליי וקומנטרי בלי פייסקאם באותו הזמן, ואיזה סיוד לא יקר מתאים לזה? תראה, אם זה משחק כמו מה שאני משחק עכשיו, שהוא משחק במחשב, כל מה שאתה צריך זה פראפס. תוכנה נפלאה שקולטת את מה שאתה משחק. למה נעצר פה? תוכנה שקולטת את כל מה שאתה משחק והופכת את זה לקובץ שאתה יכול אחר כך להעלות ליוטיוב. אם זה דרך פלייסטיישן או האקסבוקס, זה טיפה יותר מסובך, יש... מכשור מיוחד שאפשר... ושואל ציוד לא יקר, אנחנו לא נתחיל להגיד להם בציוד כסף. אז פראפס והמחשב שיש לך וזהו. ואם זה בפלייסטיישן, דרך מאוד פשוטה שהיא קצת יותר קשה, אם לא רוצים שיצלמו אותך, אתה פשוט יכול לשים מצלמה, לכוון אותה בצורה יפה למסך הטלוויזיה. לדאוג שאין עליו השתקפויות. לדאוג שאין עליו השתקפויות, ושזה נראה טוב, מיקרופון או משהו בצד שלך, ופשוט להקליט את זה ביחד. הווידאוים הראשונים שלנו עשינו את זה ככה עד שמתקנינו ציוד קצת יותר מקצועי. ובהצלחה. עידו פלד שאל אם זאת העבודה שלנו, ענינו כבר. אלון ברקר שאל למה לא המשכנו עם מיץ רשת, זו הייתה סדרה טובה. מיץ רשת סוג של... מי קריין את מיץ רשת? אני. כן. כן, נכון. אני חושב שמיץ רשת עם זמן... הפכה להיות דברים שלמדתי היום. דברים שלמדתי היום, וגם זה קצת היה יותר מדי ויסוס. מיץ רשת. זה היה קצת מאוד דומה ללוט, ואנחנו רצינו לעשות משהו הרבה יותר מקורי, אז דברים שלמדתי היום, לפי דעתי זאת פינה מאוד מאוד מקורית, אני לא ראיתי את ויסוס עושים כאלה דברים. אפרופו ויסוס, תראו לי דוגמה אחת לסרטון שנראה כמו דברים שלמדתי היום. ויסוס זה ההוא מויסוס שעומד ומדבר 15 דקות על נושא אחד, ואנחנו עושים... אוקיי, אלון גיל שואל איזה ציוד יש לכם, כמו שאמרנו, היום יש לנו ציוד שיכול באמת לשמש אפילו לצורך העניין סרט בהפקה. כן. ציוד אולפן בסיסי, גרין סקרין וכל מיני דברים אחרים. כדי לעשות ערוץ ביוטיוב מטבע הדברים, אתם לא צריכים את כל הציוד הזה, אבל אנחנו עושים דברים שהם קצת מעבר. יש היום מצלמות רשת שהן מצלמות ב-HD, אני חושב שזה, אם אתם רוצים להשקיע משהו שהוא לא... יותר מדי השקעה כלכלית, מצלמת רשת שמצלמת HD זה נהדר, יש לכם טיפה יותר כסף, מצלמת וידאו HD זה אפילו יותר טוב. שתי שאלות אחרונות. כן. בעצם מישהו כתוב לנו גם בפרטי, סליחה. אבל נראה לי שענינו על זה, ענינו על השאלות האלה. שתי שאלות אחרונות. כן. אחת, האם נעשה למשחקים גיימפליי מלא? אז כמו שאמרנו קודם, זה די תלוי בכם בסופו של דבר. יש משחקים שאנחנו גם נרצה לשחק אותם בעצמנו, כמו The Last of Us, ששיחקנו עד שלב מסוים, ואז עדפנו להמשיך לשחק כדי ליהנות מהמשחק. כן. אל תשכחו שאנחנו צריכים גם ליהנות מהמשחק. אבל זה תלוי בכם. אם יש משחק שתרצו שנעשה לו גיימפליי מלא, רק תגידו, ואם תביאו את הצפיות, יכול מאוד להיות שנעשה. כן. כן. GTA 5 הוא מועמד בכיר כרגע. ושאלה אחרונה, מה אנחנו עושים היום? אז כמו שאמרנו, אני אגיד על עצמי באופן זה, אני עיתונאית, אשת תוכן ומגישת רדיות, אתם יכולים לחפש אותי בגוגל, תמצאו כל מה שאתם רוצים, אני כותבת על תרבות, טכנולוגיה וגיימינג, אתם יכולים לשמוע אותי אפילו בפינת גיימינג נחמדה, בתוכנית ג'יגאבט ברשת בית בכל ישראל, כל יום רביעי בשעה 7 בערב. כן, כן. יש לי תוכנית שקוראים לה מצייצת, אני עושה רדיו כבר 15 שנה בערך,
מצייצת היא גם תוכנית מאוד גיקית, אינטרנט, טכנולוגיה, תרבות, גיימינג, סלולר, בקרוב יהיה לה גם פורמט שתוכלו לראות אותו בטופ גיק, אז שווה לראות. ואני עושה עוד הרבה מאוד דברים, כותבת כל מיני קומות, לענות בשמך או שאתה תענה? אני... למרות הסריטאי, אוטוטו עובד על העונה השנייה של גן חיות, אפרופו מה שהוא עושה, והוא מפתח עוד כמה סדרות לטלוויזיה שאולי תוכלו לראות בקרוב, ואין לא ריאליטי, אז כן. כן. תסתכל, הרסתי? הרסתי. הרסת. וזהו. וזהו, נגמרו השאלות. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לנו. והבשורה הכי חשובה היא GTA 5. כן. אגב, GTA 5, גם שאלה ששאלו אותנו, אבל לא שאלו אותנו עכשיו, אלא שאלו, ואני רואה צורך להגיד אותה גם לסיום, לקראת זה. GTA 5, וכל, אם אנחנו מחכים משחקים, אנחנו מחכים משחקים לפי הגיל שמתאים להם. זה אומר כן. שפעילות מסוימת, לצורך העניין, כשחילקנו Call of Duty, זה, חילק Call of Duty זה, נכון? כן, כן. Call of Duty האחרון, חילקנו מתנה, וזה היה רק למי שהיה מהגיל 18. כי המשחק עצמו, כי המשחק עצמו מהגיל 18. במדינת ישראל יש חוקים, ואנחנו לצערנו, מאחר ואנחנו לא ערוץ סתמי, אלא ערוץ מקצועי שעובד חוקים, ואנחנו גם אתר באינטרנט, ולא רק ערוץ ביוטיוב. ואנחנו לא רוצים שהמשטרה תבוא ותגיד לנו למה חילקת. לא, אנחנו שומרי חוק. אנחנו לא יכולים לתת מתנה, משחק, כשהוא לא מתאים לגיל, זה אומר שילד בן 13, אפילו אם הוא קונה את המשחק ואמא ואבא מרשים לו, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, ואני בטוחה שההורים שלכם ישמחו לשמוע את זה, ולכן GTA 5 הקרוב לא יחולק לילדים מתחת לגיל 18 לצערי, אנחנו כן נפנק אתכם בחולצות של GTA, ואולי בעוד כמה פרסים שהם לא המשחק עצמו, ואולי נתחיל לפנק אתכם מהחולצות, אולי תקנו גם את החולצות שלנו בקרוב. האם תקנו את החולצות שלנו? תענו לנו על זה. האם תקנו את חולצות הטופ-גיק שלנו? זה מה שאנחנו רוצים שתענו למטה. כן. אם היינו מציעים לכם חולצות של טופ-גיק, האם הייתם קונים? ולא סתם חולצות של טופ-גיק, חולצות שקשורות לגיימינג. כן, כן. אם, כן. אנחנו אולי נתראה להם דוגמה בקרוב. בקיצור, GTA 5, עשו לנו לייק בפייסבוק ותעקבו אחרי הסרטון שאנחנו נעלה ותגלו איך תוכלו לזכות ב-GTA 5 ובשלל פרסים אחרים. ואתם מוזמנים ליצור איתנו קשר תמיד דרך האינבוקס ביוטיוב או דרך העמוד שלנו בפייסבוק, טופגיק. אתם יכולים גם לכתוב לנו למייל info@topgeek.co.il. ואל תתקשרו אלינו. אנחנו יכולים להתקשר, אנחנו לא באים באיזה, לא הולכים לחפש טלפון שלנו, אנחנו נחמדים. אבל אל תבקשו מאיתנו סקייפ. תשתמשו בדרכים המקובלות, אנחנו אוהבים אתכם מאוד, ואני לא אומרת את זה בציניות, כל תגובה שלכם חשובה לנו, אתם יקרים לליבנו, ולא היינו נהנים כל כך אם אתם לא הייתם מחזירים לנו אהבה. טוב, אז תודה שהצטרפתם ל-Q&A, ואולי נעשה עוד איזה אחד בעתיד הרחוק. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה. להתראות. ביי ביי! ביי ביי!